אחרי יום ארוך ובאמת קשה, של כל הצעירים שהביאו נתונים חדשים מהשטח, בא הזקן והוא כבר מנצל בנקי נתונים קיימים. אני לוקח אתכם עכשיו לטיול בים, כי בכל דיון שאני משתתף בו, ואני חבר ולחוף, אז אני משתתף בהרבה דיונים כאלה, אני מביא את הגרף הזה, הוא הגרף המוסמך של מדינת ישראל, שמוצג על ידי המרכז למיפוי ישראל, ומראה את השינויים במפלס הים התיכון המזרחי, ב-60 השנה מ-1958 ועד 2018. וכל פעם שאני מראה את הגרף הזה, אנשים לא מקבלים אותו, למרות שזה הגוף המוסמך של מדינת ישראל, כאשר אתם יכולים לראות שכמעט ואין שינוי, ורציתי להחמיר עם עצמי, והדגשתי את שתי הנקודות האדומות, שהן נקודות השיא על העקום הממוצע, ואני רואה עלייה של 3 סנטימטר ב-60 שנה, פירושו של דבר 0.5 מילימטר לשנה. עכשיו, כדי לנסות לראות האם גרף מפי מתאים לים התיכון בכללותו, הלכתי לעשות טיול ב-20 תחנות למדידת גאות בים התיכון. הן מתפזרות ב10 מדינות שונות. זאת אומרת, זה לא אותו משרד מכתיב את ההחלטה, והתחנה הראשונה שהבאתי כמעט כל הנתונים מבנק הנתונים של ה-Permanent Service for Mean Sea Level, זה צריך להיות פה S, Permanent Service for Mean Sea Level שיושב בלונדון ואוסף תחנות, ובין השאר הוא אוסף גם את התחנה של חדרה, זאת אומרת, זה לא תחנה של מפי, זה תחנה של חייל, ואת התוצאות כפי שהן מופיעות בפרמננט סרוויס, אתם רואים כאן. זאת אומרת, בשנים האחרונות, משנת 2000, אולי עלייה קטנטנה, אבל זה לא רק מיכה אומר, אלא שימו לב לשתי הנקודות האדומות כאן. המכון לגיאופיזיקה, או אינסטיטוטו נציונלי דה גיאופיזיקה וולקנולוגיה באיטליה, לקח את התחנות של חדרה, את הנתונים של חדרה, גם כן מה-Permanent Service for Mean Sea Level, והוא רושם פה חדרה, עלייה בגובה פני הים, 0.85 מילימטר לשנה. זאת אומרת, זה לא רק העין של מיכה רואה עלייה מתונה, אלא גם האיטלקים רואים כמוני. ואז נתחיל את הטיול שלנו עם כיוון השעון. התחנה הראשונה הגדולה, בכלל בדרום הים התיכון יש מעט תחנות, אבל התחנה הגדולה הראשונה היא אלכסנדריה, שבה באמת לאורך שנים, מ-1940, מודדים די הרבה 1.7 מילימטר לשנה, אבל כל מי שמכיר, ותכף נראה את זה גם בגרף, יודע שאלכסנדריה עוברת תהליך של שקיעה, גם שקיעת הדלטה בכלל, וגם שקיעת העיר בגלל שאיבת מי תהום, ולכן צריך להוריד את קצבי השקיעה. והנה נתון חדש שמראה את קצבי השקיעה באלכסנדריה משנת 2002 ועד 2020. צריך לזכור שמכשירי GPS קיימים רק ל-20-30 השנה האחרונות. זאת אומרת, אל תשוו את שיפוע הגרף התחתון והעליון, כי הם לא מתייחסים לאותו סקלת זמן. הגרף התחתון מראה את מד הגאות מ-1940, והוא כמו הגרף של ה-Permanent Service for Mean Sea Level, מראה 1.8, אבל לפחות בשנים האחרונות שפה לא נראות, אתם רואים שעיקר העלייה הנרשמת בגובה פני הים, הוא כתוצאה משקיעת היבשה. אני אחזור על הדבר הזה בכמה תחנות שבהם יש מדידות GPS. אני בדרך מערב עוצר לרגע במלטה, והנה תוצאות מד הגאות של מלטה,
אף אחד לא יכול להגיד שיש פה ב-30 השנה האחרונות איזושהי עלייה ברורה, ואני קופץ הרבה מאוד לצפון מרוקו, זה אומנם טווח שנים מצומצם, אבל שוב לא ניתן לדבר על עלייה, ואני מגיע לתחנה ארוכה, תחנה ארוכה בג'יברלטר. בג'יברלטר יש כמה תחנות, אני לוקח את התחנה הבריטית, זו התחנה הבריטית של ג'יברלטר, ושיעור העלייה בכל השנים האלה הוא פחות מחצי מילימטר לשנה, 0.38 מילימטר בשנה בתחנת ג'יברלטר, ואני עובר את ג'יברלטר ומגיע למזרח ספרד. גם מלגה, גם ולנסיה, 30 שנה האחרונות, עלייה ברורה, אולי יש זהירה מאוד, כמו שאמרתי, חצי מילימטר לשנה אני קונה, אבל עלייה ברורה אין, ואני מגיע לעיר הגדולה ברצלונה, היא מתנהגת דומה, ואז אני ממשיך את הטיול, ואני מגיע לצרפת. בצרפת יש כמה וכמה תחנות בחופי הים התיכון, במערב יותר קרוב לגבול הספרדי יש סאטה, היא קצת מראה מגמה של עלייה, מונקו במזרח מראה עוד פעם, החצי מילימטר הולך בסדר. ביניהם יש תחנה מאוד חשובה, כי זו התחנה עם הרקורד הכי ארוך בים התיכון, התחנה של מרסיי. ואם אני לוקח את התחנה של מרסיי כפי שהיא מופיעה בפרמננט סרוויס for mean sea level, אני רואה עלייה של 1.3 מילימטר לשנה מ-1885 עד כמעט היום. אבל במחקר חדש ואחרון שנעשה על התחנה במרסיי, החוקר מצא נתונים עוד 60 שנה לפני זה. ואז אתם רואים, הנה, בתחנה במרסיי, בנוסף למד הגאות, מיקמו עכשיו גם מה GPS על אותו מקום. זאת אומרת, אפשר לראות מה מהשינוי הוא תוצאה של עלייה בגובה פני הים, ומה מהשינוי הוא כתוצאה משקיעה. והמחקר מספר שמ-1849, זה 30-40 שנה יותר מוקדם, עד 2012, שיעור העלייה במרסיי הוא 1 מילימטר לשנה, לאורך כל התקופה די קצוב. ויותר מזה, מדידות ה-GPS, אמנם הם רק מ-1998, מראים על יציבות כמעט מוחלטת של התחנה במרסיי. מינוס 0.04, זה בשפה שאנחנו מכירים 40 מיקרון. זאת אומרת, היבשה לא עלתה ולא ירדה, ולכן הוא משום כך, מי שיגיד לי, מיכה, ערך על תקופה ארוכה של מילימטר לשנה בים התיכון, יש לו על מה שישען. לפני שאני עובר לאיטליה, אני אעשה השוואה בין מרסיי לגנואה, שהיא כבר באיטליה, ואז אתם רואים שתי התחנות, תחנת גנואה, הנקודות האדומות, תחנת מרסיי, הנקודות השחורות, מתנהגות באופן מאוד מאוד דומה, זאת אומרת, יש למה לסמוך על הנתונים. בגנואה פה לא פעלה התחנה, ולכן אתם רואים פה רק נקודות שחורות. בגנואה מפה כבר לא פועלת התחנה, כי העבירו אותה למיקום חדש, ותכף נראה את התוצאות. והנה אתם רואים את גנואה הראשונה, עד שהעבירו אותה, והנה פער הזמן שהתחנה לא עבדה, והעלייה היא די דומה למרסיי הגדול, 1.2, 1.18, זאת אומרת, הנתונים די טובים. גנואה החדשה כבר מראה חוסר עלייה. עוד פעם, בשנים האחרונות, ב-20-30 השנה האחרונות, העלייה היא עוד יותר קטנה ממה שהיה קודם, ואם אני כבר באיטליה, אז אני אקפוץ לרגע לאי נהדר של סרדיניה. אורן, אם אתה עוסק בארכיאולוגיה, זה המקום לארכיאולוגיה ומורפולוג, סרדיניה היא זהב טהור. הייתי שם בכנס מדהים, מיכה. אני אומר לך, אני לא סתם שולח אותך, ואם אתם רואים, זה קלגרי בסרדיניה, עיר הבירה של סרדיניה,
עוד פעם, מי שיגיד לי 0.5 מילימטר, אני לא מתווכח איתו, אבל עלייה אין פה. ואז אני קופץ לאי אחר של איטליה, זה האי שכל האפריקאים רוצים לשחות אליו, כי ברגע שהם הגיעו אליו, אז הם כבר באירופה, זה למפדוזה, למטה מדרום לאיטליה, וגם פה קשה מאוד לראות איזושהי מגמה של עלייה, ואז מה שנותר הלאה להמשיך ולעלות על המגף מהצד השני. אז הנה ברי, ופה יש כמה שנים שבהם הייתה עלייה משמעותית, אבל עד אליו זה אופקי, ומאז 10 השנים האחרונות אולי אפילו ירידה, ובדרך לפני העיר הכי מעניינת ונציה, אני עוצר לרגע ברוונה, בדרום עמק קפואה, היא מאוד מעניינת, מפני ששם שאבו המון מי תהום, הורידו את מ-1940, הורידו את מפלס מי התהום ב-20 מטר, וכתוצאה מה-20 מטר האלה שאיבה, הדלטה שקה, דלטה של אפו, כל עמק אפו שקה, וכתוצאה מכך, תכף אני אנתח את הגרף הימני, תראו שהייתה עלייה. ולהוסיף חטא על פשע, בסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, מצאו שיש מתאן, טעות כתיב, זה לא... לא, מצאו שיש גז מתאן, ושאבו אותו מתת הקרקע, ושוב גרמו לשקיעת הקרקע. כתוצאה מכך, סך הכל השינוי בגובה פני הים פה ב100 השנה האחרונות היה מאוד גדול, היה 78 סנטימטר, אבל רק 12 מהם הם כתוצאה מעלייה בגובה פני הים, עוד 66 סנטימטר הם כתוצאה משקיעת יבשה, ואת השקיעת יבשה הזאת שאני מציג אותה פה, אציג אותה מיד בוונציה, לצערי כמעט אף אחד לא לוקח בחשבון, וכשרואים ארצות ומדינות וערים שמוצפות עוד פעם ועוד פעם, ואומרים זה בגלל עלייה בגובה פני הים, לא, זה בגלל השקיעה הזאת, והנה מפת השקיעה באותה עיר שהרגע דיברתי עליה, רוונה, ואתם רואים שקצבי השקיעה במקום המרכזי הוא 4 מילימטר לשנה, 4 מילימטר לשנה, זה הרבה יותר מגובה פני העלייה בגובה פני הים. זה הגורם העיקרי לשקיעה, ואז אני מגיע לעיר הכי מעניינת בנושא. מי שרוצה לקבל מצגת שלמה רק על ונציה, שיראה בבלוק הירוק יש מצגת מוקדשת רק לוונציה, ופה אתם רואים, זה הקו השחור, זה מה שמדד מד הגאות של ונציה. אבל אם אני מנקה ממנו את תהליכי השקיעה, שחלק גדול מהם הוא בגלל פעילות האדם, אני נשאר עם הקו הכחול, שהקו הכחול מראה משהו כמו 20 סנטימטר ב-170 השנה האחרונות. עכשיו, בוונציה, בגלל שהיא מטוילת, אז אפשר גם לראות לא רק גרפים, אלא גם עמודי בניין בעיר, שבהם מסמנים את ההצפות הכי גדולות. וצריך לזכור שאם זה שפיאצה סן מרקו מוצפת ויש המון תמונות יפות, השיטפון הכי גדול, או ההצפה הכי גדולה, הייתה ב-1966, הרבה לפני כל השינויים. גובה פני המים פה היה 1.94 מטר מעל המפלס 0. ואז זה עוד פעם ונציה, ופה אתם רואים את שאיבות המים, וכתוצאה מכך מפלס המים במי התהום בוונציה יורד, והעיר שוקעת. בנוסף לכך, הפלטה האדריאטית נכנסת מתחת האפנינים, וכתוצאה מכך יש שקיעה גיאולוגית בוונציה של בין חצי לבין 1 מילימטר לשנה. זאת אומרת, ונציה היא בוודאי נטע זר בסביבתה, וכדי להדגים את זה בא הגרף הבא, לא משנה לי, שהוא השוואת ונציה לטריאסט. שניהם קרובים מאוד, עד שנת 40 הם גם מתנהגים ביחד. פה התחילה התקופה שבהם שואבים מים בוונציה, וכתוצאה מכך טריאסט ממשיכה להתנהג כמו שהתנהגה עד עכשיו, וונציה שוקעת, וכתוצאה מכך מד הגאות מראה עלייה גדולה בפני הים. ואז פה אתם רואים ניתוח של
גורמי השינוי בגובה פני הים בוונציה, שקיעה כתוצאה מפעילות האדם בערך 9 סנטימטר, שקיעה, זה בטווח השנים של 100 השנים האחרונות, שקיעה כתוצאה משקיעה טבעית עוד 3 סנטימטר, והעלייה האירוסטטית, זאת אומרת עלייה בגובה פני הים, מוסיפה לעניין עוד 12 סנטימטר, זאת אומרת למעלה מ-50% של העלייה הוא תוצאה של שקיעה. ואז אני עובר לדוברובניק, ונא לשים לב, יש פה הגזמה בציר הוואי, לכן אי אפשר להשוות את השיפועים, רק לקבל את המגמות. בדוברובניק, יענו בקרואטיה, אני רואה עלייה בגובה פני הים כפי שמודד מד הגאות, אבל לפחות ב-20 השנה האחרונות יש מדידות GPS שמראות שהעיר שוקעת. החליפו את המיקום, לכן יש פה קץ אדום וכחול, אבל בשניהם השיפוע אתם רואים בין 1.5 לבין 2 מילימטר שקיעה כל שנה. אז אי אפשר לקחת את מד הגאות ולהגיד הוא זה שמראה את העלייה בגובה פני הים. ואמרתי 10 מדידות ואמרתי 20 תחנות, ולכן אני גומר את הסיבוב היפה שלי באי של זורבה, בקריטים, בתחנה באירקליון. שוב, אין הרבה נתונים, אבל הנתונים המתייחסים לתקופה האחרונה מראים אין מגמה של עלייה, אין מגמה של ירידה, הים יציב. עכשיו, יש אנשים שכבר לקחו בחשבון את תופעות השקיעה שדיברתי עליהן, והציגו מפה של כל מיני מדידות GPS לאורך חופי הים התיכון, שניתן להציג אותם, האם האזור שוקע או לא שוקע, או מתרומם, צבעים אדומים זה מתרומם. פה אתם רואים את המקורות השונים, יש כמה וכמה מחקרים כבר בני 10 שכולם התמודדו עם זה, ואם אני צריך רק להיות מאבחן צבעים, אני כן רואה, פרט לאזור הזה, ברח לי, פרט לאזור הזה, שהצבע הכחול הוא זה שדומיננטי במספרים שלו, והצבעים הכחולים הם אלה שמראים על שקיעות. זאת אומרת, אני לא משקר את עצמי, ותכף תראו את זה. יש מקומות שיש צבעים אדומים, ברור לי, שמראים התרוממות, אבל ברוב חופי הים התיכון, התופעה היא של שקיעה ושקיעה קלה. יש לזה טבלה יפה, תכף תראו את הטבלה. מיכה 2 דקות. 2 דקות זה מספיק לי. פה אני מראה את הטבלה. רגע, אני מראה 49 תחנות, 42 בים התיכון, 7 בים השחור. כל מה שמסומן בכחול זה כאלה שיש להם שקיעה, אדום זה כאלה שיש להם התרוממות. שימו לב, אני אצביע גם בטבלה, חדרה, תחנה 41, יש שקיעה מובהקת של 2.4 מילימטר בשנה. הנה אני בא לטבלה. כל מערב הים התיכון, התחלתי מספרד, לצרפת, לקרואטיה, עד ליוון, כמעט הכל כחול, בלי צבע. אם צבע זה לא מובהק, אם צבע זה מובהק. זאת אומרת, כחול מובהק, הכל שוקע. אני בא לאיים היוונים, כל אלה סימונים של איים. אני בא לאיים היווניים, אני פתאום רואה התרוממות. יש את ההלנית עובדת, ובהחלט יכול להיות שההתרוממות הזאת שם. אני מגיע לחדרה, חיפה, שקיעה מובהקת של 2.4 מילימטר לשנה, ואז אני מגיע, אמרתי 2 דקות מספיק לי, ביקרנו ב-20 תחנות שונות, 10 מדינות שונות, למדנו תיקוני GPS, ולא ראינו עלייה, אלא ברקורד של התחנות הארוכות, 1 מילימטר לשנה, בתחנות הקצרות אין עלייה. פה אני בא לסימן השאלה הגדול. יש כל מיני אנשי אקדמיה ישראלים מכובדים, שמופיעים, אני לא אזכיר אותם בשמותם, שמופיעים בכל פורום שאפשר, אין בכתב ואין בטלוויזיה, ומדברים על מטר ויותר עלייה עד שנת 2100. אחריהם הולכים כל הגופים הירוקים. אנא רבותיי,
בואו ותגידו לי איפה במצגת הזאת שיקרתי או טעיתי. תודה. מיכה, תודה רבה. כרגיל,